كمل مش هذا الثلاث زي كمل مفتوح. חשוב לקחת את החיסון, אנחנו פה הזדמנות, היום יש ניידת ביפו, אנחנו ממתינים לתושבי יפו, תושבים ששייכים, זה האוכלוסייה שלי, חשוב לנו להתחסן לפני החגים, לפני רמדאן, שיחזור הכל לשגרה, גם בעלי עסקים שיפתחו, גם האנשים שיחזרו לשגרה וגם הילדים שיחזרו לבית הספר. 92, 93? זה סוג של חוויה כזאת, אנחנו הפכנו את זה לחוויה כי אנשים באוכלוסייה מפחדים מהחיסון. אנחנו רצינו לעשות להם שינוי שגרה, שזה לא יהיה בקופת חולים, שזה יהיה כן בחוץ, בגן כזה, עם אחרי זה כנאפה ודברים שהם כן אוהבים ומתחברים אליה. לא, זה לא עניין של הכנפה, זה עניין של בריאות אישית, בריאות של אנשים מסביבי, בריאות של כל התושבים של המדינה, וזה טוב להתחסן, לבוא להתחסן, כי כעובד ציבורי, שאתה הולך למסעדות, קניונים, אתה חייב להיות עם החיסון הזה, יותר בטיחותי לבריאות שלך ולאנשים מסביבך. ולגבי הכנפה, זה אנשים אוהבים את זה, הם באים להתחסן, והם באים לאכול לכנפה אחרי החיסון, אחרי רבע שעה. כששמעתי שהם באו לעשות את החיסון ביפו, אז זה יותר קרוב לבית שלי, במקום ללכת לסוף תל אביב להתחסן, וזה טוב לתושבי יפו שיעשו עמדות חיסונים פה, לא רק בעמדה הזאת, יעשו גם בבתי ספר עמדות חיסון, שיהיה קרוב לאנשים שיבואו להתחסן. יש לי מספרה ביפו, ואני נמצא עם הלקוחות, אכפת לי מלקוחות, ואני רוצה שכולם יהיו בריאים, שבשביל זה גם עשיתי, שיבואו אליי לקוחות גם, שלא יהיה להם פחד לבוא. תודה רבה שאני קיבלתי מתוק, אפילו אני לא מכירה מה זה מתוק, אני היום לטוב. תודה רבה. הכל עשו פה מסודר, נעים מאוד, מקום הזה.